אופניים של קרמבו, נשנה את העולם. אם הייתם מדברים עם מיכל של כיתה ח', כנראה שהיא לא הייתה מדברת. או שהיא הייתה מדברת, אבל עם עצמה. פנימה. מנהלת דיון אינסופי, שאותו היא מובילה במין משחק מחשבתי מעוות שהמציאה, כדי להימנע מהמבוכה של פשוט לא לענות למישהו. מהפחד הכל כך מוחשי, מהי קבלה שיכולה להיווצר. ולא, אני לא מתארת פה איזו סיטואציה רדיקלית. כי בכיתה ח' היו מדברים איתי, ואני לא הייתי עונה. הייתי הילדה מהסרט האמריקאי שעושה את המייקובר הענק מסופר חנונת לסופר מקובלת, רק שבסיפור שלי אין שום מייקובר. אין שום חבורת בנות שרואה את הפוטנציאל בי בתור החוליה הרביעית בחבורה. אין אף אחד שחושב קצת מעבר לאלוהים אדירים, ברור שאין לה חברים, היא זאת שמרחיקה את עצמה. וזה היה נכון. בערך. אני הרחקתי את עצמי. אני גרמתי את הנפילה לתאום הכל כך עמוקה שאליה התחלתי ליפול בכיתה א', כשמעמדות חברתיים נהיו משהו מוחשי יותר מקבלת שבת בגן. אבל כמה שניסיתי, לא הצלחתי להפסיק ליפול לתאום המעמדות החברתיים. התאום הכל כך עמוקה, שרק התעמקה עם שהותי בבית הספר. וכן, ברור לי שאולי חלק מכם, אלו שמקשיבים לי עכשיו, הייתם התלמידים שנמצאו למעלה בסולם. אז יכול להיות שלא תתחברו לתחושת הבדידות שאני מתארת פה. כי מנקודות שונות על המפה החברתית, רואים נופים שונים. והנוף שנשקף מולי, האחד שלא כיף להתבונן בו. באוקטובר 2015, הצטרפתי לכנפיים של קרמבו. מקום שנחרטו בדגלו מילים כמו שינוי, הובלה, שוויון וקבלה. ואולי זה מה שמשך אותי ללכת ולחוות קצת מהערכים הכל כך כל כך חסרים לי. הסקפטיות ששררה בי במפגש הראשון, ממה שחוויתי, הייתה ברמת אשליה. כי איך זה יכול להיות שנכנסתי בדלת ונתנו לי חיבוק? כל מה שעבר לי בראש זה, הם לא מכירים אותי בכלל, איזה מוזרים. לא רק ידעתי שחודשים ספורים לאחר המפגש הנוכחי, אני הייתי זאת שקופצת בחיבוק דרמטי על כל אחד שכף רגלו דרכה בסניף, אולי הייתי מדברת אחרת. מזמן שאותי בקרם בעולם הערכים הפנימי שלי החל להיפתח. מצאתי מסגרת שהכילה אותי, קיבלה אותי, ובתוכה הרגשתי משמעותית ואהובה, ופתאום כל חתיכות הפאזל התחברו. כל המילים הגדולות שנחרטו על הדגל החלו להיחרט במעשים שלי, בהתנהגות שלי ובפרספקטיבה שלי על החיים. כי בילדה הדחויה שהיו לועגים לה, נהייתי הילדה שנלחמת שיפסיקו ללעוג לילדים הדחויים. וזה מטורף וזה משוגע, וזה גם קצת בלתי ניתן לתפיסה, שכיום אני זאת שהפכה את הדגל של קרמבו לדגלה שלה, שאני זאת שעומדת מול אולם של 200 איש ומרצה על השינוי הכל כך חשוב שאני עושה פה. אני, שמובילה סניף עם עשרות פעילים, שבוערת בהם התשוקה להעצים את האור בכל אחד, ובמיוחד אם הוא מיוחד. אני, שעד היום כשאני עומדת באולמות ומרצה, אני יודעת למצוא את הילדה שאני רואה בה את השתקפות שלי מכיתה ח' ולסמן לה לבוא אלינו ולמצוא את הדגל שהיא יכולה לנופף בו.